שלום חרמנים שלי, אני מלמד אתכם איך להיות חרמן מקצועי במיינקראפט. אוקיי, דבר ראשון צריך להיות לכם סקין של סטיב, למה בלי זה אפשר להיות חרמן. אוקיי, שקט דוד. אוקיי, דבר שני צריך שיהיה לכם ביץ' דור, סבבה? בלי ביץ' דור לא יהיה לכם ילדים, ובלי ילדים זה לא יהיה חרמני מדי. דבר שלישי צריך שיהיה לכם סידס למזרעים, הבנתם? כי אתם לא ילדים בני 15, אתם ילדים בני 16 ומשהו צפים בערוץ המטומטם הזה קוראים לפוקספורד ואימא של הקופה. אוקיי, דבר רביעי, אתם צריכים חרב כדי לקרוא לאישה כל כך חזק. ודבר חמישי, הכי חשוב, זה להתפוזר. וכמובן חצי. אוקיי, עכשיו אני אלכם ואולי לכם יצירת אומנות ואני אחזור דקה. אוקיי, תראו איך אני בונה יצירת אומנות, סבבה? אוקיי, תסתכלו, אני לוקח את זה, פאק, נפלתי, יצירת אומנות. אוקיי, 1, 2, 3, 1, 2, 3, יצירת אומנות. ונושאים קצת זרעים מסביב. חיבוק לקקטוס, חשוב. זרעים מסביב. ויצאנו את הבולבול המושלם. תראות חבר'ה, תראות חרמנים שלי. תראה בסרטון הבא של חרמנים לנדו. עולם החרמנים במיינקראפט. תראות. ביי ביי!